משפחתו של סמל רון יצחק קוקי, זיכרונו לברכה, שנרצח בפיגוע הדקירה בערד לפני כשבועיים, נפגשה היום לראשונה עם אנשי מד"א שניסו להציל את חייו. למפגש הצטרפו גם מאות מתושבי העיר שביקשו להנציח את זכרו. הכתבה של תמיר סטיינמן. שבועיים אחרי פיגוע הדקירה בערד, שבו נרצח סמל רון יצחק קוקייה, זיכרונו לברכה, האב בועז, האם לבנה ושלושת האחים חזרו לזירת האירוע ופגשו לראשונה את מי שהיו עם רון ברגעיו האחרונים, הפרמדיקים של מגן דוד אדום, שניסו להציל את חייו. הוא הראשון שהגיע לאירוע. עדן הוא חובש, הוא נהג אמבולנס, בעצם האמבולנס הראשון שהגיע לאירוע. לי קוראים דורל, פרמדיק. היה לי חשוב להכיר את הפרמדיקים שטיפלו בו, והיה חשוב לי להגיד תודה על מה שאתם עושים בכל השנה, ולאו דווקא בהקשר של רון. חבר'ה כאן כמובן שהגיעו ראשונים, יוכלו לספר לך על הרגעים האחרונים שראו את רון, זיכרונו לברכה. הייתה הזכרה של אחותי שגם נהרגה בפיגוע. הגעתי לכיכר, ובאמת שעשינו את המקסימום. יכול להגיד שהאירוע הזה היה מאוד, מאוד קשה. ערד הקנאי 31 זה ברחוב? מה קרה שם? נפגע עכשיו בזה. הוא בהכרה? קודם כל תיקחו בד נקי, תעצרו לו את הדימום. כמה שפחות להזיז אותו, תמשיכו לעצור את הדימום, אנחנו כבר בדרך. הפרמדיקים של מד"א הגיעו לזירה תוך זמן קצר, אבל מצבו של רון כבר היה אנוש. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם. למפגש המרגש הצטרפו מאות תושבי ערד שהגיעו לזירה. להדליק נר של חנוכה. לאורך דקות ארוכות בני המשפחה של רון ותושבי ערד עמדו יחד, התפללו ושרו. הפיגוע בערד טלטל את העיר הדרומית. מאז התושבים כאן לא מפסיקים לפקוד את מקום הפיגוע. והערב, שמחת החג התערבבה בצער הגדול. התחזיות לחורף הזה